שלום, היום אנחנו לומדים לעשות צלילה. הדבר הכי חשוב בכבאות זה לעבוד במרכז של המעגל בשביל שהכלי יצא סימטרי. אז קודם כל אני ממרכזת את החומר. בחלק התחתון, אמצעי ועליון. ואז אני מורידה את זה. ומוצאת את האמצע של הגוש. אנחנו פותחים את זה. בשלבים. כדרות זה מקצוע של פעם. כשלבן אדם היה זמן. אז אנחנו צריכים לעבוד לאט בידיים ולתת לחומר להתרגל למצב החדש שלו. אני לא הולכת עד הסוף, משאירה בערך סנטימטר לתחתית של הכלי. החומר צריך להיות רטוב קצת כדי שלא יהיה חיכוך. אני פותחת את התחתית של הכלי לאט לאט. כדרות זה מדיטציה בתנועה. זה יכול לחבר את הבן אדם עם עצמו וגם מחבר את הבן אדם עם האדמה, השורשים שלנו. זה חלק שכשאני עושה את זה, זה כמו קסם, קוראים לזה דיקוק. אני מתחילה להעלות את החומר כלפי מעלה. אני הופכת אותו יותר דק, וכך הוא נהיה יותר גבוה. מאוד חשוב שיהיה תמיד קשר בין הידיים. בשביל שיהיה יציבות. כשמגיע למעלה אני משחררת ואני מנגבת את הבוט שעל השפה. אני מרטיבה אותו קצת ובודקת איפה דק ואיפה עבה. בשביל שאני אלחץ רק איפה שעבה. אני סוגרת אותו טיפה כי בגלל הכוח הצנטריפוגלי החומר תמיד רוצה לצאת החוצה. עכשיו כבר אין לי קשר בין הידיים, אני נאלצת לעזוב, שזה קצת יותר קשה, ולאט לאט אני מעלה. לאט לאט. לא למהר. שאני מגיעה למעלה, נשימה, אני משחררת את הצוואר ואת הכתפיים. אם זה נפתח, אני סוגרת אותו עוד קצת. ועכשיו נעלה פעם שלישית ואחרונה. בחלק התחתון אני פה מצמצמת את המוחק, לוחצת על החומר ומעלה. לאט לאט. צריכים הרבה יציבות. ברגע שיש לי קשר בין הידיים אני יכולה לקשור אותם בשביל יציבות. וככה אני מנקה את השפה.
תודה רבה.